שלום לכולם, אני הולך להראות לכם קסם בקלפים ונתחיל. דבר ראשון, אני מערבב את החפיסה. אוקיי. עכשיו אני מחלק את החפיסה לארבע חפיסות. 1, 2, 3, 4. אני אקח את החפיסה הראשונה, נספור 1, 2, 3, 4, 5, 6. נחלק 1, 2, 3. ניקח את החפיסה הזאת, נעשה 1, 2, 3, 4, 5, ונחלק 1, 2, 3. ניקח את החפיסה הזאת ונעשה 1, 2, 3, 4. נעשה 1, 2, 3. ניקח את החפיסה האחרונה, נעשה 1, 2, 3, ונעשה 1, 2, 3. עכשיו אני פותח את הקלף הזה, אס, פותח את זה, אס, פותח את זה, אס, פותח את זה, אס. נתראה בפרק הבא של קסמים.